3, 4 ו... למה אני מתחיל? חייב את הבלופר הזה, אני משאיר את זה, אבל תתחיל. כמו שעשינו מקודם. אני אתחיל. אוקיי, תתחיל. ואז הוא ייכנס. תסתכל, אני אעשה ככה. אני בבית הישן, שכחנו אותו כי הוא נשן. סיימון ונה ומנגנים, אני שר על הפנים, אני בבית הישן. נסענו לחוף הים, היה מדהים כל כך שם. אני בבית שלי וגם אתם, אני בבית הישן. לקחנו את כולם את הרכב, הוא כזה ישן. חרזתי ישנים ישן, זה לא מגניב רק מיושן, אני בבית הישן. אני בבית האחרון. חשבתם שעכשיו זה הראשון, עבדתי על כולכם ועל אחותכם, אני בבית הישן.